קודם כל אני מבינה שזה יום מיוחד וזה יום חשוב, ואנחנו לא מנסים למנוע ממישהו את הזכות להצביע, כמובן שלא. הוא אלפי ועשרות אלפים של מאומתים, הוא מהווה סכנה חמורה לבריאות הציבור. לא משהו בקטנה, לא בוא נצמצם, סכנה חמורה. אנחנו לא נותנים לאנשים כרגע מאומתים לצאת לבדיקות רפואיות, לטיפולים רפואיים, לא נותנים להם לצאת. נותנים להם לצאת לבדיקות וטיפולים מסכני חיים, וזה בהחלט יש הגדרה לדבר הזה, זה לא איזה סתם. ואתם דואגים להם להסעה גם בדרך לטיפולים? שנייה, אני לא הפרעתי. אתם דואגים להם? אני לא הפרעתי. שלמה, שנייה, הם לא דואגים. אתם דואגים להם? אני אענה, הם לא דואגים, שלמה. אני על השאלה. הם לא דואגים, אני אענה לך. אין לנו, אנחנו לא נמצאים באותו מצב שיש מתוך עשרות אלפים מאומתים, עשרות אלפים שצריכים דיאליזה או אקרונות. בסדר? אנחנו יכולים לעשות את הבדיקה של כמה כאלה יש, אני לא רוצה לזרוק מספר, אני לא יודעת. אבל אני אגיד לך, זה לא הרוב. כאן אתם מדברים על כל המאומתים במדינת ישראל, עשרות אלפים שיוצאים מהבתים שלהם. נכון. אני, זה דבר שהוא בלתי נתפס, וזה לא, בסדר, בואו נצמצם, או לא נצליח ביום הזה לצמצם, זה סכנה משמעותית לבריאות הציבור. אז אם ועדת הבחירות לא מעוניינת לעשות שינוי בדרך שבה מצביעים במדינת ישראל, וזה חייב להיות קל. ולא מעוניינת לעשות שינוי בזה שזה לא יום אחד, אלא פורסים את זה. כמו הכנסת שמולם את יושבים, את יושבת הם שקובעים את שיטת הבחירות. אור לי רגע. לצאת בצורה בטוחה, גם את זה אפשר היה לעשות. בוא נעשה שהשנה הזאת זה לא יום בחירות אחד, אלא עושים את זה במשך תקופה, ואנשים יוכלו להחלים ולצאת בצורה בטוחה. למה את זה לא? גם את זה לא. תודה. ואנחנו אומרים, בוא נעשה קלפי נייד. גם קלפי נייד לא. חבר'ה, הפתרון שבו עשרות אלפי מאומתים יוצאים להצביע ברגל, לא ברכב, או באיך שהם רוצים, כי אף אחד לא מסדר למסעה, לא מקובל. אין דרך אחרת. לא מקובל, זה מסתכל. מה זה אין דרך אחרת? משרד הבריאות לא יכול לבוא בדרישה מחמירה יותר עם ועדת הבחירות מאשר עם עצמו. משרד הבריאות לא מסיע אנשים לביתם, לא מסיע חולים ממקום מגוריהם. הוא אומר להם, תסתדרו, תיסעו באמבולנס פרטי, תשלמו 850 שקלים. זה העניין. אם מאפשרים לחולה לצאת לבדיקה, גם לדיאליזה, גם להקרנות, נכון, זה עניין של חיים ומוות. אוקיי, תודה. זכות הבחירה היא זכות חשובה. אתם סומכים עליהם שהם ייסעו ברכב פרטי ויגיעו ולא ייצאו לטייל, תסמכו עליהם שהם ייצאו להצביע ויחזרו. אתם לא יכולים לבוא בדרישה מחמירה יותר מאשר עם עצמכם, עם כל הכבוד. אורלי, תודה רבה, אנחנו ממשיכים. רגע, מה? לא, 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 תראה, נושא. אתמול הייתה כתבה על חולים מרותקים בבית שלא יכולים לצאת לחיסון. אני התכוונתי... לא מסיעים את הנוסעים מנמל התעופה לבית הפרטי שלהם, לוקחים אותם במסות, הנקודה אחת, לא מפזרים אותם בכל הארץ. אז זה לא ריאלי בכלל.